איך זה לעצב חלל לקריסטיאן דיור? וואו. סטנדרטים מאוד מאוד גבוהים. אני בטוחה. הם לא מתפשרים על איכות. אתה מציג עכשיו בוונציה. נכון, יש על זה איזשהו חיסיון כזה, זה עוד לא התפרסם, אני חושף את זה כאן בפעם הראשונה. כשאתה מתחיל לעצב איזשהו פרויקט חדש, ממה אתה מתחיל? מההיסטוריה, מהקונספט, מהלקוח? כל פרויקט הוא בסופו של דבר של הלקוח. אני מאוד מתחברת לדרך הזאת. יש הבדל. אדריכל הוא בסופו של דבר, כן, אפשר להגיד אמן, אבל אנחנו שכירי חרב. איך מתגברים על האילוצים בפרויקטים כאלה? ויש אילוצים, אני בטוחה. בואי נחשוף פה קצת סודות. כן, אוקיי? קדימה. יש נטייה כל הזמן לברוח מזה, לא, הבניין חייב להיות רק פונקציונלי, לא. בניין צריך גם להיות יפה. כל זה עניין של התמדה, פשוט להאמין ולהיות סבלני. זמן יש לו ערך. ברוכים הבאים לדיזיינרס, הפודקאסט שמארח את האנשים שמעצבים לנו את החיים. מה קורה כשאדריכל, מהנדס בניין, מעצב פנים ואומן נפגשים בבן אדם אחד? אני ריקי פרננד, ובפרק הזה של דיזיינרס אני מארחת את כפיר גלטיה אזולאי, מייסד ומנכ"ל קוט אדריכלים, סטודיו רב-תחומי מהבולטים בתעשיית העיצוב המקומית והבינלאומית. בפרק הזה נדבר על עיצוב רב-תחומי, ונבין איך ניגשים לתכנון שואורום למותג בינלאומי כמו קריסטיאן דיור. נדבר על פרויקטים אומנותיים שמוצגים בביאנלה בוונציה, סלון דה מובילה במילאנו ומזו אובז'ה בפריז. המסע האישי של כפיר עבר דרך קירות, שבר מוסכמות שעיצבו גם את הדרך המקצועית שלו. ובין חומר לצורה, כפיר חיפש קול ובנה ממנו שפה שלמה. שלום לך כפיר. אהלן, שלום. איזה כיף שאתה פה. תודה שאתם מארחים אותי. אתה אדריכל, מעצב פנים, מהנדס בניין, אומן. איך אתה מציג את עצמך כששואלים אותך מה אתה עושה? בדיוק ככה. אדריכל, קודם כל, זה האהבה הכי גדולה שלי בחיים. אחר כך אמן, מהנדס ומעצב רב-תחומי. אוקיי, הגישה הרב-תחומית, ספר לנו עליה. איזה יתרונות יש לך כבן אדם שיש לו כל כך הרבה ערכים יחד? אז בעצם כוח הוא ידע. וברגע שנגעתי בכל כך הרבה דיסציפלינות, אני יכול לחבר ולשלב בין עולמות, שזה בעצם עולמות תוכן, שזה בעצם רוב העבודה היומיומית שלי. כמעצב אדריכל שהוא רב-תחומי, אני אוהב לזלוג בין תחום לתחום ולהרבב ביניהם, ואז לייצר דברים שהם חדשים ומעניינים. וכשמגיעה איזושהי הזדמנות שהיא מעניינת, אתה מיד יודע לזהות אותה. יודע בדיוק, וגם אי אפשר לעבוד עליי. החיבור בין אדריכלות, אומנות ויצירה. יש ביניהם גבול? אני חושב שלא. מבחינתי, אדריכלות של בניין שאני עושה הוא יצירת אומנות, שטיח שאני מעצב הוא יצירת אומנות, אומנות לשם עצמה, כאומנות שמוצגת בגלריה, מוזיאון או איזושהי תערוכה היא אומנות. אני לא אוהב להגדיר את זה. ומבחינתי הכל פתוח. ספר לי, מה זה קוט אדריכלים? המשרד שלך נקרא קוט אדריכלים. נכון. אז קוט אדריכלים, זה בעצם אומרים את זה KOT אדריכלים, וזוהי שאלה אידיאולוגית פתוחה, שמגיעה בעצם מאסכולות עיצוב בגרמניה של סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. K זה מסמל את המילה קונצוולן, ו-O זה את ה-OR, שאלה, ו-Type זה את הטייפיזירונג, זה ה-T. KOT זה קונצוולן, או טייפיזירונג, זה בעצם שאלה אידיאולוגית שעלתה בסוף המאה ה-19 בקבוצה שנקראת הוורקבונד בגרמניה, שזו הייתה אסכולה של אדריכלים ואמנים שהתחברו ביחד, וכל אחד דגל בשיטה שלו. למשל, אם רצו לתכנן איזשהו מבנה, אז ניגשו בשני הצעות, אחת הייתה קונצוולן, אחת הייתה טייפיזירונג, שבעצם הטייפיזירונג מדברת על טייפ, על תעשייתי, על חזרתי, על טיפוס, על איזשהו שפה שהיא בעצם חזרתית ופונקציונלית, והקונצוולן דיבר בעצם על החופש האומנותי, על מה החומר רוצה להיות, זה בעצם דיבר עם זרמים כמו הארט נובו וזרמים אורגניים. זה בעצם מאוד מתאר אותך כטיפוס יוצר, שיש לך המון ערכים, ואתה מחבר אותם ביחד למשהו שהוא יוצר שפה עיצובית משלך. איך יוצרים שפה עיצובית ייחודית?
זה באמת קשה, ואני חושב שאם אנחנו מסתכלים על הפרוטופוליו של האתר שלנו, של הסטודיו שלנו, אנחנו רואים שיש מגוון מאוד מאוד רחב בין הפרויקטים. כן, יש איזושהי שפה שאני מתחבר אליה באופן אישי, אבל אנחנו תמיד מייצרים ורוצים לחשוב על פרויקטים שהם מייצרים איזושהי שפה חדשה ומעניינת, אוקיי? ואנחנו לא רוצים להיצמד תמיד לשטנץ אחד, ולכן אנחנו מאוד אוהבים לחקור ולשחק ולגלות וללמוד קצת היסטוריה וקצת תרבות ולשלב עולמות תוכן של אומנות ושל בנייה ושל פיסול ולחבר את כל הדברים האלה לאיזשהו משהו אחד, ובאמת הפרויקטים מאוד מאוד מגוונים ומאוד מאוד שונים אחד מהשני. מהו התהליך עבודה שלך? איך אתה עובד בעצם כשאתה יוצר קונספט, כשאתה ניגש לפתח רעיון ראשוני של בניין, של שטיח, של עיצוב פנים או של כל פריט אומנות? אתה עובד עם סקיצות, עם מודלים. אז וואו, זו שאלה מאוד מאוד גדולה. כי אתה יודע לעשות הכל בעצם. כן, תמיד יש מה ללמוד, אני לא יודע הכל, אני אוהב לדעת הכל, אני אוהב לשלוט בחומר ובידע, אבל באמת זו שאלה שהיא מאוד, בוא נגיד, גדולה ורחבה. למה? אני יכול לגשת לאיזה שהם מקורות חיצוניים ולקבל השראה מהם, או למשל לחפש השראה בתוכי, שזה למשל, אנחנו נדבר על זה בעיצוב של איך אני מעצב קולקציה של שטיחים, שם באמת דווקא ניגשתי לתוך הפנימיות שלי, לתוך המכלול שלי כבן אדם, ולחפש שם את ההשראה שחיפשתי ספציפית לקולקציה הזאת. אתה הצבת קולקציה שטיחים. נכון. לחברה איטלקית. נכון. ושהיא מוצגת השנה במילאנו. נכון, במילאנו. בסלון דה מובילה, וגם במזון אובז'ה בפריז. נכון. תספר לי קצת על הפרויקט הזה. וואו, טוב, זה פרויקט, אני אתחיל באיזשהו סקופ קטן, שבעצם ראיינו אותי, אדריכל ישראלי, כדי לתכנן את הקולקציה, והתחרתי מול קרים רשיד, מעצב מצרי, ובסופו של דבר אני נבחרתי לעצב את הקולקציה, ולהוביל את הקולקציה של 2025-2026. לחברת מוהבן. לחברת מוהבן, שזו חברה של שטיחי יוקרה, שיושבת במילאנו, זו חברה עם היסטוריה של קרוב ל-50 שנה, שמייצרת שטיחים בעבודת יד. ההצעה לפיתוח הקולקציה הגיעה אליי ממש רגע לפני 7 באוקטובר. וזה נתקע. כי בעצם קרה 7 באוקטובר, ואמרתי, איך אני מעצב עכשיו קולקציה? איך אני מעצב בכלל משהו? איך אני יוצר משהו, כאילו, עם כל הזוועות שקורות פה במדינה שלנו, ולא היה בי שום יכולת ליצור כלום. וואו. ואני כזה יושב בשיחות עם הבן זוג שלי, ועם המטפלת שלי, יש לי מטפלת פסיכולוגית, שאני יושב איתה ומדבר איתה, וניסיתי להבין, אמרתי לה, אני לא מוצא שום דבר חיצוני שמגרה אותי, שאני יכול לקבל ממנו השראה. ואז בעצם דיברנו על, רגע, אולי נביא את הטיפול לתוך היצירה של הקולקציה הזאת. כן. בוא נדבר על טיפול. כן, אני ראיתי שהשתמשת בעולם פנימי מאוד עשיר, במילים שכתובות על הסקיצות שלך. נכון. אז בעצם הקולקציה הזאת קראתי לה עצמיים. עצמיים, מדברים בעצם בשיטות פסיכותרפיה וסכמתרפיה בטיפול, מדבר על ריבוי דמויות שקיים בתוכנו. שכל אחד יש בו כל מיני דמויות כאלה, שכל פעם כל אחד מהם מקבל את האור, והוא בעצם משליך על ההתנהגות שלנו. ואני התחברתי ל3 דמויות מרכזיות שמלוות אותי במהלך הטיפול, שזה למעשה הנזיר, הענן השחור והילד, שככה קראתי לקולקציה. הנזיר, הענן השחור והילד. תסביר לי, איך מתרגמים שפה רגשית כל כך עמוקה למוצר שבסופו של דבר אמור להיות בבית של לקוח? אז באמת הקולקציות נוצרו מתוך חיבור של עולמות תוכן פנימיים שלי אישית, אבל הם כן מתייחסים לאיך הם בעצם בסופו של דבר ישבו במרחב. אם זה שטיח לסלון, אם זה שטיח לפינת אוכל, אם זה שטיח לחדר שינה. יש איזושהי חשיבות לגיאומטריה, לאסתטיקה, לצורניות, לגוון, לצבעים, כל הדברים האלה נלקחו בחשבון, אבל היצירה הראשונה של הקולקציה, שזו קולקציה מאוד מאוד רחבה של למעלה מ-50 שטיחים, שבשלב הראשון אנחנו נייצר קולקציה סדרה אחת של כ4-5 שטיחים, דיברו באמת עם עולמות התוכן שלי, ולמשל אני אתן דוגמה על הנזיר, שזה בעצם איזושהי דמות מאוד מאוד מדיטטיבית ואסופה וסטטית וסימטרית, אז השטיחים נוצרו בעצם בהשראתה. בהשראתך.
בהשראתי. לגמרי הדמות הזאת שאתה כן, מדבר עליה. כן. אתה השתמשת בחומרים לא שגרתיים. נכון. ביוטה, נכון. בצמר. נכון. אז באמת היה ערבוב. במבוק. היה ערבוב, נכון. משי במבוק זה נקרא. יש כן. משי במבוק, יש טנסיל, שזה בעצם חומר שהוא סינתטי, שמעורב עם משי, צמר, ויסקוזה, יש כל מיני חומרים שבעצם חקרנו ולמדנו איך הם עובדים, ורצינו ליצור איזשהו גוון ספציפי, או איזשהו גימור ספציפי לשטיחים האלה, כל אחד כמובן לפי הקולקציה הראשית שבה הם נמצאים. ואני יכול להגיד שהקולקציה של הנזיר, יש בה איזשהו אחוז ברק מאוד מאוד עדין, כי רצינו ללכת על שטיחים שהם בגוון מט, ולייצר איזשהו משהו מאוד אינטליגנטי, ולא דווקא משהו שהוא כאילו מבריק וצעקני. תומאס, אתה יכול לתת את הדוגמה של השטיח? תודה רבה. פה מוצגת דוגמה של שטיח. כן. שקיבלתי ממך. נכון. זה דוגמה של שטיח שבעצם... נכון, אז זה איזשהו סמפל שקיבלנו מתוך תהליך העבודה. מה שהיה מאוד מאוד קשה לייצר בשטיח הזה, זה בעצם את המעבר של הצבעים בדגרדה. יש לנו בעצם אלמנט כהה בצד הקיצוני השמאלי, ואלמנט בהיר בצד הימני הקיצוני, והמעבר הזה, צריך להבין שהדביעה של החוטים הזאת, היא בעבודת יד. זאת אומרת, החוטים נצבעים אחד-אחד, ולמעשה ארוגים בעבודת יד, ומאוד מאוד קשה לעשות את הפלואו הזה במעבר בין הכהה לבהיר. וזה למעשה פיתוח של כמעט שנה. הדבר הזה, עד שהגענו לתוצאה הזאת, זה סמפל אחד מתוך הקולקציה של השטיחים שנקראת הנזיר. תרים אותה בצד השני. אפשר לראות פה באמת את המעבר של הצבעים, מכהה לבהיר. כן, וזה לא סתם הדגרדה הזה, יש עוד גיאומטריה על השטיח, זה רק חלק מהטכניקה שבתוך השטיח, זה שטיח שמאוד מאוד קשה לייצר אותו, הוא מאוד מורכב, וצריך לראות את הגיאומטריה המרכזית שלו, בגלל שהדבר הזה הולך להיות מוצג השנה בפעם הראשונה, יש על זה איזשהו חיסיון כזה, זה עוד לא יתפרסם, אני חושף את זה כאן בפעם הראשונה, אבל כן, זה שטיחים שהם מאוד מאוד מעניינים, וכן כדאי לראות אותם בחלל, הם גם שטיחים שיכולים להיות על הקיר כעבודת אומנות. כשאתה רואה עבודה שלך מוצגת בסלון דה מובילה באיטליה, באולם צוגה לא שגרתי, איך אתה מרגיש עם הדרך המקצועית שהגעת אליה? כי זה לא דבר שכל המעצבים הישראלים זוכים בו. קודם כל, אני מאוד גאה, אני חושב. אני מאוד מאמין בעצמי, ואני חושב שהדרך שאני עושה היא נכונה. אני מגיל מאוד צעיר יודע שזו הדרך שבה אני הולך, והייתי מוכוון מטרה. כשאני מגיע למקום כזה, ואני רואה עבודה שלי תלויה על הקיר, אז קודם כל אני הולך ועומד ממש מול המרכז שלה, מול הסנטר שלה. אני רוצה לעמוד מול מרכז היצירה. למה אני עומד מול מרכז היצירה? יש מונח כזה שנקרא אקסיס מונדי, שזה בעצם ציר העולם בלטינית. וכאשר אני עומד מול הדבר הזה, ציר שלו מול הציר שלי בגוף, אני מרגיש שיש חיבור של הרמוניה. אני גאה, והציר של העבודה והציר שלי מתמסגים ביחד. ואז יש איזושהי מין תחושת עילוי כזאת, כן? זה מאוד פואטי ומאוד כזה, אבל זה באמת מה שאני מרגיש. אני מרגיש שיש חיבור ופתאום יש השלמה. אני משלים את העבודה והעבודה משלימה את עצמי. יפה. תיארת מאוד יפה את מה יש לך עולם פנימי מאוד עשיר. אתה בן אדם שעובד עם המון רגש בתוך העשייה שלך. נכון, אני בן אדם שנחשב מאוד רגיש, ואני כן, יש לי זיקה לרומנטיות, להיסטוריה, אני מאוד אוהב מסורת, כל הדברים האלה בעצם אני יכול לראות אותם משתקפים החוצה בתוך העבודות שלי. ספר לי על הפסל המעניין הזה שנמצא מאחוריך. אז בעצם זו קערה מאוד מפורסמת, יש סדרה של 12 קערות כאלה, היא הייתה חלק מתערוכה שנקראת Distorted Information, מידע משובש, והיא למעשה המשך ישיר לשם של הסטודיו שלי כאותי אדריכלים. יש שם בעצם קערה, שהיא אלמנט יומיומי הכי פשוט, אנחנו כולנו אוכלים מצלחת או מקערה, ובעצם חיברתי אותה עם אדריכלות, שזה שיא האומנות הכי נשגבת שיש, האומנות שאנחנו חיים בה. העבודה הזאת היא מדברת על שילוב של משהו גבוה עם משהו נמוך, וכשהיא הוצגה בתערוכה, הייתה סדרה של 3 קערות, שבכל אחת מהן היה יסוד אחר, היה אדמה, היה מים והיה חול, וזה דיבר על תהליכים באדריכלות. אדמה כאיזשהו ground, כאיזשהו בסיס, לשלד של מבנה, של structure, משהו שמשדר יציבות. מנגד יש את החול שהוא מדבר על טבולה ראסה, על מחיקה, כמו שאנחנו רואים במדבר, שחול יכול למחוק ערים שלמות.
וזה מדבר גם על זיכרון, והמים שהם בסיס לכל חי, שבעצם בלי מים שום דבר לא צומח. מדהים. איזה יופי של דיאגנוזה. מתוך האדריכלות, הגענו לתוך האומנות. כשאתה מתכנן מבנה, כשאתה מתכנן אובייקט קטן, אתה ניגש אליו באותה גישה? כן, חד משמעית, כן. בניין גדול, או פסל, או וזה, או רעית שאני מעצב. כולם, ההתייחסות אליהם היא אותו דבר. אני מתחיל אני מחפש איזושהי השראה שהיא יכולה לנבוע משיר, מסיפור. כן, אני לא רוצה להישמע רומנטיקן כזה וקיצ'י, אבל זה באמת מה שקורה. אני מחפש כל מיני אלמנטים חיצוניים שמגרים אותי ומעניינים אותי. אני כן יכול להגיד שאני מאוד קלאסי בהכשרה שלי. זאת אומרת, גם בלימודים שלי אני מאוד התחברתי לקלאסיקה, ולדברים שהם יחסית מאוד יושבים. כן, אני אוהב דברים שהם יושבים ושהם ברורים, מבינים אותם. כן, כשאת מסתכלת על שולחן, ואת רואה שיש לו 4 רגליים והוא יושב על הקרקע, את מבינה איך בעצם הוא יושב על הקרקע, יש לו 4 רגליים. הוא יציב. הוא יציב, יש לו, זה הפשטות שאני אוהב, זה הדברים הקלאסיים שאנחנו רואים בניין יווני קלאסי שיושב על עמודים, אנחנו מבינים איך הבניין עומד, כן? זה לא בניין עכשיו של זע חדיד שמרחף באוויר למשל. אני נכנס ואני שובר את הראש, רגע, איך הדבר הזה עובד, איך הדבר הזה עומד, כן? יש איזשהו קלות, ויש איזשהו מנוחה בידיעה, שאתה יודע איך הדברים עובדים. ולכן שאני מתייחס לאובייקט, או לבניין, או לפסל, אני אוהב דברים שהם פשוטים, שאני רואה אותם, שאני מבין את הלוגיקה שלהם, ואני מתייחס אליהם בדיוק אותו דבר, ומבחינתי זה לא משנה. יש איזשהו משהו כזה בארץ, שכולם מדברים כל הזמן על אדריכלות ועל בניינים. כן, היה דיון ברשתות על בניין תורה בתל אביב למשל. כן? איך עשו, אוי ואבוי, איך רון ארד עשה את הפסל הזה, שלא מייצר רצף עירוני, שלא מתכתב עם שום דבר, אוי ואבוי, איזה מפגע סביבתי, ישר קמו כל המצקצקים של האדריכלים שאין להם עבודה. ואני בא ואומר, רגע, אבל זו וזה מאוד יפה. מה הבעיה עם הוואזה הזאת? אני לא צריך שהכל יהיה בעיר מסודר, ושהכל יעבוד, ושהכל יעשה צל, ושהכל אני אוכל להגיד שמבחינה פונקציונלית זה נותן לי עוד פונקציות. לא, אני גם רוצה לראות דברים יפים בעיר. ומבחינתי, הוואזה הזאת, שהיא יפה, היא הייתה יכולה להיות גם על השולחן, אבל הנה, הפלא ופלא, היא גם בניין בתוך העיר. אז מבחינתי, אין הבדל בין אובייקט על השולחן לבין בניין. אתה מקבל השראה רק מתוך טקסטים, או שיש מקומות בארץ או בעולם שאתה מגיע אליהם כדי לקבל השראה, להירגע קצת, אתה באמת בן אדם שעושה המון דברים ומאוד עסוק. איפה אתה מוצא את הרגעים של השקט שמתוכם אתה צומח? אז ככה, אני אגיד ישר, העיר שאני הכי אוהב בעולם מבחינת אסתטיקה ויופי זאת רומא, אחת הערים שאני הכי אוהב, אחריה זאת אתונה, וכמובן ערים אמריקאיות כמו שיקגו וניו יורק, אבל באמת רומא זו אחת הערים שאני הכי אוהב, ואני יכול לטייל שם ולשוטט שעות על גבי שעות בין סמטאות ובכל מיני מקומות ולשאוב השראה. אני כן אוהב טקסטים, אני כן מתחבר לסרטים, אני לוקח המון השראה דווקא מסרטים, מסצנות שאני רואה, מטקסטים, זה יכול להיות מפיסול שאני אוהב, של אמנים שאני אוהב, אני באמת מאוד מאוד פתוח, אני אוהב לראות, כן, אני כל הזמן מסתכל בעיניים שרואות באמת ולא מדפדפות מהר, אני אוהב להתבונן, אני אוהב להתעקע על תמונה, כן, נגיד עכשיו אני פותח את מגזין דזין ואני רואה איזה פרויקט חדש, אני אוהב להתעקע על תמונות, אני פשוט נכנס לתמונה ואני מתמהמה עליה, אני רוצה להבין מה קורה בתוך התמונה הזאת, מה בפרופורציה שלה, מה בתוך סך הדברים שם בפנים, נותן לי איזושהי תחושה מאוד מעניינת. זה מצחיק, כי אחד הבניינים שאני באמת אהבתי בארץ, אני אחזור אחורה לרעיון שלי בבצלאל, שאלו אותי, מה הבניין שאתה הכי אוהב? אז אמרתי, הכי בפשטות, בתי זיקוק בחיפה, כאילו השתי לבניות האלה, זה הדבר שזה, ישר התקבלתי, אחרי שאמרתי את הדבר הזה, אז כאילו... הרשמים מהילדות, עזרו לך להתקבל לבצלאל. אז אמרתי, כאילו, בתור ילד שגדל בקריות, והבניין הכי מעניין שהוא ראה, זה הלבניות של בתי זיקוק, אז כאילו, כן, זה עזר לי, והתקבלתי. האמת שבתור ילד, שאתה מסתכל על כאלה שני מבנים, שהם ענקיים יחסית לגודל שלנו, כבני אדם. ענקיים, אבל פשוטים בגיאומטריה. פשוטים בגיאומטריה. כן. אין כמו נכון. פשטות נכון. ברעיון. נכון. המבנים הכי מרשימים בעולם נולדו מתוך פשטות. נכון, נכון. כן, ואז יש לנו את האינטרפטציה שלנו בתור אומנים ואדריכלים,
ליצור מהם משהו שהוא שלנו, מתוכנו. אתה יודע שכל האורחים שלי אוהבים את איטליה, ואנשים שהתארחו פה באמת, שמחפשים השראה, מדברים איתי על רומא, על פירנצה, על מילאנו. זה קטע נחמד, האמת היא. אני אגיד דבר, אני עכשיו חזרתי מוונציה, הייתי בוונציה בגלל התערוכה שעשינו שם, אנחנו נדבר עליה. יאללה, בוא נדבר עליה, על התערוכה, אתה מציג עכשיו בוונציה. נכון, אני הצגתי השנה תערוכה שעדיין מוצגת עד סוף נובמבר השנה. שנקראת מבנה נצחי, מבנה זמני. נכון, התערוכה הזאת היא כחלק מעונת התערוכות של הבינאלה בוונציה, והיא נקראת Time, Space and Existence, זו התערוכה של ה-ECC, שזה בעצם החברה התרבותית של איטליה, שבעצם מציגה המון המון אדריכלים ואמנים מהעולם, נבחרו מתוך סקייל מטורף של אנשים, מספר עבודות, אני חושב שהשנה הוצגו כ-500 עבודות, היינו רק ייצוג של 2 ישראלים. כבוד גדול. כן, שזה היה כבוד מאוד גדול להיכנס לשם, ובאמת לקבל חלל מאוד מאוד מרשים. עשית מיצג שעשוי משיש ועץ. נכון, אז העבודה שלנו, שלי ושל שולי, שהיא אמנית, שולי בורנשטיין וולף, שהיא אמנית מאוד מאוד מערכת, אמנית מוכשרת מאוד, שמתעסקת באמת ready made, והיא עושה אומנות שהיא אקלקטית, ולקחנו אותה ולקחנו אותי, כן, אם דיברנו בהתחלה על קונצוולן וטייפיזירונג, זה ממש זה. בא לידי ביטוי בעשייה שלך עם אנשים. נכון, בשיתופי פעולה עם אמנים אחרים, אני אוהב לעשות המון שיתופי פעולה. ובעצם התערוכה נקראת מבנים זמניים ומבנים של נצח, והוצגו בה אובייקטים משיש שמדמים מבנים נצחיים בצורות וגיאומטריות פשוטות. שוב פעם אני חוזר ללבניות. מבנים יחסית פשוטים משיש, קררה לבן, שעמדו בסמוך למבנים זמניים מעץ שהוא מתקלה. והיה פה בעצם דיאלוג בין משהו שהוא מתקלה וזמני לבין משהו שהוא נצחי. כן, אפשר לקחת את זה לפילוסופיות של הבאוס למשל, אנחנו רואים איך הבאוס בתל אביב כולו מתקלף, כן? אז הוא לא באמת נצחי. זה קופסאות שמתקלות, אוקיי? ודווקא מבנה השיש של המקדשים ומבני הבזיליקות נשאר קיים עד היום. אז כאילו אנחנו צריכים לעשות איזושהי חשיבה עם עצמנו מה באמת הוא זמני ומה באמת הוא נצחי. אז העבודה עם שתי החומרים האלה, היא בעצם הייתה רעיון שממנו נולד הפיסול? איך התחלת את הסקיצה הראשונה? כן, אנחנו בעצם קיבלנו איזשהו גיידליין לתערוכה. היו לי כבר אובייקטים שיצרתי קולקציה של אובייקטים משיש, שבעצם הם אובייקטים יפים, כאומנות. מאוד אסתטיים. מאוד אסתטיים, כאומנות, כאלמנטים למידוף. איזה גודל הם? הם נראים קטנים בצילומים. לא, נכון, הם מאוד גדולים, זה אובייקטים שהם בגודל של 30 על 30 על 50 סנטימטר, אובייקטים מאוד כבדים, הם יכולים לשבת בפינה של בית, בחדר, על מדף, זה ממש פרטי אומנות, ויצרנו עוד אלמנטים חדשים עבור התערוכה הזאת, בשילוב עם שולי. אני בעצם הגבתי לעבודות שלה, והיא הגיבה לעבודות שלי, זאת אומרת, אובייקט הגיב לאובייקט. אני קיבלתי אובייקט ממנה, אובייקט זמני, והגבתי אליו באובייקט נצחי. הגוף הזה משלם לכם, או שאתם מקבלים במה? ממש לא, ממש לא. אנחנו לא משלם לנו שום דבר, זה הכל, כן, אני יכול להגיד שאנחנו קיבלנו את החלל, קיבלנו את ההזדמנות, קיבלנו את המיתוג, קיבלנו את הכל, אנחנו את השילוח של הדברים היינו צריכים לשלם בעצמנו, אבל זה דבר שהוא לא ממומן, זה ממש במה מטורפת לאדריכלים ויוצרים ישראלים, וזה היה כבוד גדול להיכנס לשם. ספר לי קצת על הדרך שנכנסת אליהם. שהמאזינים שלנו יוכלו להבין מה זה הביאנלי בוונציה, ואיך אומן ישראלי אז יכול... בעצם הם פנו אלינו, הם ראו את העבודות שלנו, מסתבר שהם עושים איזשהו מחקר, והם ניגשים לאדריכלים, אמנים, יוצרים. אני כמובן הצגתי גם את הקערות, הצגתי עוד כמה תערוכות. יש כאן עוד פסל נכון, זה בעצם אחד החברים של הקערה, שגם היה בתערוכה Distorted Information, שזה
מידע משובש, כמו שאמרתי בתחילת הפודקאסט, יש פה בעצם אייל שמתפרק, ספק מתפרק, או ספק נבנה על פס ייצור, בעצם גם כן אידיאולוגיה של הקונצוולן או טייפיזירונג. בסופו של דבר, כל היצירות שלך מתחברות. הכל מתחבר. אני כל הזמן בשאלה עם עצמי, כאילו, מה זה? מה צריך להיות? האם זה צריך להיות בשפה כזאת? האם זה צריך להיות בשפה כזאת? מה האובייקט? מה הפרויקט הבא? אתה עובד עם סיסטם נכון. שחרוט לך במוח, נכון. שאתה תמיד יוצא ממנו, גם לא במודע. נכון. אני תמיד שואל את עצמי שאלה, מה זה יכול להיות? כן, אני לא... איך זה יכול להיות? מה זה יכול להיות? זה הכל הפנימי הזה נכון, שלך. זה כל פנימי שכל הזמן דוחף, והוא כל הזמן בשאלה. כאילו, אני חושב שזה מה שמייצר את הרצון ואת הדרייב כל הזמן ליצור משהו חדש. אני כל הזמן בשאלה. כזה. כאילו, אני לא יכול להגיד היום שיש לי איזושהי שפה מאוד מאוד ברורה. רגע, בא לי לקוח ואומר לי, לא, אני עושה את זה ככה. אין דבר כזה. אני רוצה לדבר עם הלקוח, אני רוצה לשמוע אותו, ואז אני אומר לו, רגע, אולי זה מתאים לו, אולי החיבור ביניהם, כן? היה את פיטר ברנס, שהוא בעצם ניסה לחבר בין האסכולה של הטייפיזירונג לקונצוולן, ובעבודות שלו הוא שילב ביניהם. אז יכול להיות שאולי אני מנסה להתחקות אחריו, אני לא יודע, אבל כן. התת מודע שלנו עובד תמיד. עובד. אני רוצה לעבור לדבר עכשיו על האדריכלות ועל עיצוב פנים ועל כל הדרך שלך בתחום הזה. אתה הצבת לאחרונה את שורום של מותג היוקרה הצרפתי קריסטיאן דיור. נכון. ואת חנות הדגל בקניון TLV בתל אביב. נכון. תספר לי. הגיעו אלינו לסטודיו, אליי, אחרי שעשו איזשהו מחקר, אני יודע שהתחרו כמה אדריכלים, ומה שאהבו אצלנו זה באמת את הגישה הזאת שהכל פתוח, ושכל עבודה נראית שונה מהשנייה. והבינו שיש לנו מגוון של יכולות שאנחנו יכולים לצקת לתוך באמת השורום הספציפי הזה. כשאתה עובד עם מותג כמו קריסטיאן דיור, יש לך מקום לביטוי אישי, או שאתה מקבל פרוגרמה שהיא ברורה? אז קודם כל, כן. בפנטהאוז של דיור, שנמצא ביצחק שדה, היה לנו חופש פעולה מלא, ואין שם שום תכתיב של דיור, למעט שימוש בכמה גוונים מסוימים, שאמורים להתאים להדקורט שלהם בפריז. ומה הם היו? טונים של אוף-ווייטים ובז'ים, שבהם השתמשנו, אבל חוץ מזה, כל התכנון, כל העיצוב, כל כולו, היה בעצם במה פתוחה, שיכלנו לעשות מה שאנחנו רוצים, והם מאוד מאוד התרשמו. הם אמרו שזה נראה הרבה יותר יוקרתי, והרבה יותר מודרני ומעודכן ממה שיש אצלהם במשרדים שלהם. אתה עשית דבר מאוד יפה בהגשת תוכנית שלך לפרויקט הזה. אתה הצגת בעצם תוכנית אדריכלית סטטית, ורק האזור בשורום שהוא ורסטילי, שהוא אמור לשנות את הייעוד שלו, בהתאם לאירועים שלהם, הוא בתנועה. נכון. בעצם זה תוכנית סטטית. תוכנית סטטית שהפכה לגיף, שבעצם מראה את התנועה ואת הדינמיות בתוך החלל הזה. נכון, הייתה דרישה ליצור חלל ורסטילי שבו אפשר לעשות טטוריאל וצילומים של הדרכות איפור, שאפשר להציג קולקציות, שאפשר להפוך את זה פתאום למסעדה בערב כשעושים השקות, כן, אנחנו כולנו רואים את ההשקות של דיור. אז החלל הזה היה חייב להיות ורסטילי, ובאמת עשינו אותו כמו טרסות בחלל של משרדים, נכון? שיש לנו פתאום איזה מדרגות כאלה של טרסות, וכולם יושבים על זה בפרי סטייל כזה, אז הדבר הזה היה חלל פתוח, שיש בו מדרגות כאלה, והוא כל הזמן משתנה לפי הצורך. כן, על התוכנית רואים ממש לגמרי. תוכנית נכון, שמדברת בפני עצמה. נכון. כשאתה יודע לעשות פרזנטציה טובה, זה בעצם הדרך להגיע לליבו של הלקוח. נכון. איך זה לעצב חלל לקריסטיאן דיור? וואו. קודם כל, היה מאוד כיף לעבוד איתם, כי זה היה מאוד מאתגר. מאוד קשוח. סטנדרטים מאוד מאוד גבוהים. אני בטוחה. דברים שאי אפשר לעבוד עליהם. כאילו, אנחנו ישראלים, יש לנו טיוח של פינות, אנחנו יודעים לעשות קומבינות, אז רגע, הצבע הזה פה ככה, אנחנו נתקן אותו קצת. אין סיכוי שזה קורה בקריסטיאן דיור. כשמגיעה דוגמה מנגר עם צבע, והלקוח רואה בעצם שהצבע, כן, הצבע, השטח הפנים שלו הוא לא ברמת גימור גבוהה, והוא אמר לנו,
אורנג', שזה בעצם תפוז, כמו קליפת תפוז, שיש גבשושיות כזאת, פשוט היינו צריכים לפרק את כל הקיר. זאת אומרת, זה לא עובר אותם, הם מאוד מאוד חדים, והם יודעים בדיוק מה הם רוצים, והם לא מתפשרים על איכות. ולכן היה מאוד קשה לעבוד מולם, אבל מאתגר, ולמדנו המון. הסטודיו עשה קפיצה מטורפת, מבחינת הירידה לפרטים, מהרגע שעבדנו איתם. תספר לי קצת על התצוגה. החלל חולק ל3 אזורים, כי היה צריך להיות שם גם את הפנטהאוז, איפה שעושים את החלל הוורסטילי, איפה שהכל קורה. היה שם אזור של מטבחון ופינת מנוחה, ואזור של משרדים. מה שמפריד בין שתי האגפים המרכזיים, שהם המטבחון ופינת המנוחה אל החלל הוורסטילי, היה למעשה ספרייה עגולה, שלקחנו מאיזשהו קונספט ראינו של חנות של דיור, ויצרנו כמו ספרייה שהגף שלה בעצם משמש כבוט לפינת האוכל. אז כן לקחת רפרנסים מתוך העולם של דיור. כן, לגמרי. כן, אנחנו היינו חייבים להתכתב עם העולמות תוכן שלהם, ולכן היה איזשהו חיפוש, היה איזשהו מחקר, אנחנו בדקנו צורניות, בדקנו גיאומטריות, יש את הקנאז' המפורסם של דיור, שזה בעצם סוג ההדפס שלו, של הגיאומטריה של דיור, שאם הסתכלו בשורום, אנחנו עשינו דוגמה של סקיילייט כזאת, שכולה מודפסת בקנאז' של דיור, שזה גם היה ידע מטורף שלמדנו עליהם, זה היה מאוד מרתק. כשאתה מתכנן שורום שצריך להשתנות כל הזמן, יש לך איזושהי הגבלה בשימוש עם החומרים? כי בעצם צריך להזיז את הרהיטים, צריך להזיז את הדברים. לא הייתה הנחיה ברורה להשתמש, הם פשוט סמכו עלינו ואמרו, רגע, אם אנחנו עושים דבר כזה, אז אנחנו צריכים להשתמש בחומרים שהם heavy duty, חומרים לשימוש מוגבר. אז הרצפה שם הייתה רצפת בטון, זו רצפה שלא עץ, ולא רצפת רזינה, ולא רצפה שיכולה להישרט. רצפת בטון הכי heavy duty שיש. אתה עשית איזושהי הטבעה של עץ במרכז החלל. נכון, במרכז החלל יש איילנד של פרקט, כי בעצם הספות מונחות עליו, זאת אומרת, רצינו ליצור אזור שבו אפשר לשבת בישיבה לא פורמלית. אתה אוהב לעבוד עם איזשהו פאטרן בריצוף, שיוצר לך פינה. אני אוהב ליצור הדים, echoes, אז יש בעצם איילנד ברצפה, ויש הד שלו בתקרה, בתקרת סקיילייט, תקרת בריסול מתוחה עם הקנה של דיור. הם מתכתבים אחד עם השני, והם בעצם מגדירים חלל. כמו שאני אומר, שאין סלון בלי שטיח, אז שוב פעם, פה זה בדיוק אותו דבר, אותה פעולה. אתה עשית את זה גם מאוד יפה במשרדי לז'ר, שעוד מעט אנחנו נגיע גם אליהם. עוד מעט, אנחנו עדיין במסחרי. נכון. כשאתה מעצב חנות, שהיא מלאה בפריטים, כמו החנות דגל של קריסטיאן דיור, יש משקפיים ויש תכשיטים ויש בשמים ואיפור. איך יוצרים קומפוזיציה נכונה ותצוגה נעימה לעין בתוך כל כך הרבה פריטים? אז הטיפ אני חושב הוא בעצם עבודה בשלביות. זאת אומרת, יש באמת סך פריטים כזה מאוד גדול, ומה עושים עם זה עכשיו? איך אני מציג כל דבר? זה מוצג מאוד יפה. אתה רואה איפה המשקפיים ואיפה זה, חילקת את החלל. נכון, הרעיון היה כדי, בעצם ככה אנחנו גם עובדים בסטודיו, אנחנו מקבלים פשוט פרוגרמה מטורפת, כן? זה גם עובד בחנויות בגדים דרך אגב, שאתה מקבל סחורה מטורפת, ואתה אומר, איך אני מציג את כולם אחד ליד השני, שאחד לא מוריד מהשני ואחד לא פוגע בשני. אז בעצם הטיפ הוא מאוד פשוט, לקחת את זה ולחלק את זה לאשכולות, לחלק את זה לסדרות, ולהתחיל לפתח את הסדרה הזאת אני מציג ככה, את הסדרה הזאת אני מציג ככה, ואז בעצם לשלב אותם באמצעות חפיפות. אני מחבר את הקולקציות האלה באמצעות אובייקט שלישי, וככה אני הופך את החנות בעצם לסדרות קטנות, סדרות קטנות, שבה טוטל לוק, בסופו של דבר, זה נראה מאוד מאוד עשיר ומאוד רחב, אבל אני בתור המתכנן עבדתי עם זה בפרטי פרטים מאוד קטנים. את רשת חנויות סבו. רשת חדשה כן, בישראל. אתה הקמת קונספט למותג חדש מאפס. נכון. וזה קונספט שמיועד להתפרס על 200 חנויות. נכון, ואפילו יותר. איך יוצרים קונספט כזה? אז זה באמת קונספט שפיתחנו אותו במשך שנה. אנחנו קיבלנו הזדמנות מחברת מניה ג'ינס, שהם הבעלים של סבו, זה רשת חדשה לגברים, בגדים מהממים. מאוד מאוד בסגנון שאנחנו אוהבים, הכל מאוד פשוט ואינטליגנטי. וניסינו להבין מה הדבר הבא, איך הגבר היום החדש רוצה להתלבש, איך הוא רוצה להרגיש, איך אנחנו מייצרים לו סביבה שהחוויית לקוח בו היא משהו אחר שאנחנו לא רואים בזרה.
ואנחנו לא רואים באוגו בוס, ואנחנו לא רואים בפקטורי 54, משהו שהוא אחר לגמרי בישראל. היום יש יותר ביקוש לאופנת גברים. נכון, גם לאופנת גברים, אבל אני חושב שיש ביקוש יותר, ושמים לב לעיצוב, לחוויית הקנייה בתוך החלל עצמו. היום אי אפשר לעבוד על לקוחות. כשהם נכנסים לחלל כזה והם מרגישים טוב בו, הם פשוט משחררים יותר כסף, הם רוצים יותר לקנות, וזה מתמטיקה שמאוד עובדת. לכן הייתה השקעה מאוד גדולה ברמת התפיסה של עיצוב החלל הזה. ויצרנו קונספט שהוא מאוד מאוד ייחודי. ספר לי עליו, באיזה חומרים בחרת להשתמש? אנחנו רצינו ללכת על דברים שהם מאוד מונוכרומטיים. זאת אומרת, אמרנו, אוקיי, אנחנו רוצים, יש המון פריטים בתוך החנות, יש בגדים, יש מכנסיים, יש סרגים, יש חולצות, יש מכנסיים, יש נעליים, יש תיקים, יש אקססוריז, וכל אחד יש לו צבע, גיאומטריה ונפח אחר. אנחנו רוצים בעצם לתת במה לכל הדברים האלה. כן, זה משהו מאוד פשוט, עושים את זה הרבה. בואו נלך על סקאלה שהיא מאוד ניטרלית ומאוד נקייה, ומאוד מונוכרומטית, והלכנו על שילוב של חומרים של נרוסטה, שזה נרוסטה מאוד אופנתית היום, כן? היא על זמנית, אבל היא היום מאוד אופנתית, היינו בתקופה של הפליז והטרוורטין, והיום אנחנו בעולמות הנרוסטה, אז שילבנו נרוסטה, שילבנו טרצו, ושילבנו זכוכית. אלה היו שלושת החומרים, ממש צמצום של חומרים, כדי לייצר איזושהי שפה קרירה בתוך החנות, אבל יחד עם זאתי, גברית, מאוד מאוד מאופקת, אלגנטית, אבל לא מבוגרת, שזה היה האתגר, לא לייצר את מאסימו דוטי, שזה משהו שהוא מאוד מאוד מבוגר, אנחנו רצינו ללכת על משהו מאוד קליל, פרשי וצעיר, כן אני יכול להגיד שזה מתכתב יותר עם עולמות של בלנסיאגה, שזה דברים יותר אג'ים כאלה, שהולכים עד הסוף, אולי אפילו קצת אורבנים. אני רוצה לספר לך חוויה אישית שלי, שאני הלכתי עם הבנים שלי לקנות בגדים לפני איזה אירוע משפחתי שהיה לנו, ועברתי בקניון, ומולי אני רואה את החנות סבו. לא הכרתי אותה לפני, אבל הרגשתי מאוד נעים להיכנס פנימה. ושאלתי את המוכרים, זה רשת בינלאומית? מה זה המותג הזה? אני לא מכירה אותו. וכשהבנתי שזה מותג ישראלי, אמרתי, וואלה, איזה כיף שיש לנו בארץ כבר את השפה האירופאית, שאנחנו כבר חלק ממנה. נכון. כי באמת ניתן לנו בארץ שפה עיצובית שמכבדת את לונדון, את ניו יורק, כל עיר גדולה בעולם, למדנו מאוד מהר להיות דומים להם. נכון, ואני חושב שגם הצרכנים מבקשים את זה, הם מחפשים את זה, אי אפשר לעבוד יותר על לקוחות. כשאתה נכנס לחנות של, אני לא רוצה לפגוע באף חנות, אבל כשאתה נכנס לחנויות גברים, ואתה רואה מידוף שלא מטופל נכון על הקיר, אתה רואה שולחנות שהם עשויים מפורמייקות זולות, אנשים פשוט לא נכנסים. תאורה שלו מכוונת נכון. תאורה שלו מתוכננת נכון, כן, אנחנו כמובן שעובדים עם יועצי תאורה, אנחנו בודקים את כל הדברים האלה, אנחנו מייצרים אווירה שהיא בעצם חוויית הקנייה, שהיא מה שמגדיל את הפדיונות, ואי אפשר לעבוד על לקוחות, אנשים רוצים לראות עיצוב, אנשים חיים עיצוב, זה חשוב להם מאוד מאוד מאוד. הרבה יותר קל לקנות כשאתה נכנס לחלל שהוא מזמין אותך, להיכנס פנימה ואתה מרגיש בו נוח, כי חוויית קנייה זה דבר חשוב מאוד אצלנו. מאוד חשוב, ולא להתפשר על זה. כן. בטח כשמעצבים עסק ומותג חדש. למותג מניה ג'ינס, אתה ממש עשית מתיחת פנים. כן, זה חדש, זה בחיתולה, ואנחנו כרגע מנסים, זה מאוד קשה להתעסק או לעבוד עם מותג קיים שמצליח, כן? זאת אומרת, איך אתה נכנס למותג שמצליח ואין לו שום בעיה, ואתה מייצר לו מתיחת פנים עם לשמר את הערכים שלו, אבל כן לקחת אותו עכשיו 20 שנה קדימה. אם אנחנו מדברים על 300 חנויות בעתיד, איך אנחנו בעצם מסתכלים קדימה ואנחנו מייצרים שפה עיצובית חדשה למשהו שיכול להחזיק גם עוד עשרות שנים. מה מתפרק ומה נשאר? נכון, אז... מבנים נצחיים, מבנים זמדים. זה תמיד אותו דבר. נחזור חזרה לפילוסופיות של האיטלקים. נכון, זה כל הזמן תופס אותי, האידיאולוגיה הזאת, אני חי את זה, זה באמת משהו שהוא מבפנים. זה לא משהו שהוא חיצוני, זה משהו שהוא מבפנים, אני חי אותו כל הזמן, וזה כל הזמן הדיאלוג הזה, כאילו, כן, איך אני נוגע בדבר הזה, מבלי לפגוע בו, מבלי להרוס אותו, מבלי לשנמך אותו, כל הזמן מעריך את מה שהגיע לפני. אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב לתת הכרה וכבוד למה שהיה פה לפני. זה הבסיס של כל, אני חושב, תחילת עיצוב שאנחנו עושים. כשאתה מתחיל לעצב איזשהו פרויקט חדש, ממה אתה מתחיל? מההיסטוריה, מהקונספט, מהלקוח?
זה משתנה. אני כן יכול להגיד זה מתחיל בעצם בלשמוע את הלקוח, אבל לפני שאני שומע את הלקוח, וכשאנחנו סוגרים את העסקה נגיד, ואנחנו כן סוגרים את העבודה, הרי המוח לא מחכה לפגישה עם הלקוח. המוח כבר מתחיל לעוף. מתחיל ליצור. המוח מתחיל ליצור, המוח מתחיל לחפש, המוח מתחיל לראות, הוא מתבונן, הוא שומע, הוא מקשיב, הוא מחפש, כן? אז יש את העולמות שאני ישר ניגש אליהם וקל לי, שזה מסורת, היסטוריה, דברים שהיו פה לפני. אני כן מתחבר תמיד לדברים קדומים יותר, ואחר כך אני מתגרה על ידי דברים שהם חיצוניים, שהם מודרניים יותר, חדשים יותר. כמובן שזה תמיד בשילוב הלקוח. כל פרויקט הוא בסופו של דבר של הלקוח. הוא כן הבייבי שלי, כן אני אוהב את כל בניי, כולם שווים, אבל הפרויקטים הם בסוף של הלקוחות, ובגלל זה אני חושב שאנחנו לא מגבילים את עצמנו אסתטיקה אחת או לנראות אחת של פרויקט, ובאמת זה מאוד מאוד חשוב לי שהפרויקטים כן מקבלים את האפיון של הלקוח, ולכן הם נראים שונים אחד מהשני. אני מאוד מתחברת לדרך הזאת, של לראות את הלקוח בראש הפירמידה. כמובן חשוב לנו מאוד שהקונספט שלנו יצא לאור, ויקבל במה, וייראה באסתטיקה שאנחנו מקווים לראות. אבל בסופו של דבר, אנחנו עובדים עם אנשים. אני אגיד עוד דבר, אני כאילו תמיד כל הזמן יש את הדיסוננס הזה בין האמן, שאני מייצר אומנות באופן עצמאי, ולאדריכל שהוא מתכנן. יש הבדל. אדריכל הוא בסופו של דבר, כן, אפשר להגיד אמן, אפשר להגיד את זה על אדריכל, אבל אנחנו שכירי חרב. אנחנו בעצם נותני שירות. כן, זה קצת מבאס שיזמים היום משתלטים על האדריכלים ושולטים על האדריכלים, והאדריכלים הם לא כמו העיר הרומאית, שהאדריכל היה האיש הכי חשוב, ובעצם כולם עבדו תחתיו, כן? והיום זה לא קורה בעצם, מי שמוביל את הפרויקטים זה היזמים, ככל שהאדריכל יהיה גדול. אז אנחנו שכירי חרב, ובסופו של דבר התפקיד שלנו הוא לעזור ללקוח להגיע למה שהוא רוצה. עכשיו, אני כן אומר, אני תמיד מציג את מה שאני רוצה לטובת הפרויקט, ומה שאני חושב שנכון, אבל בסופו של דבר, ההחלטה הסופית היא של הלקוח, ולא תמיד אנחנו מצליחים לדחוף את האג'נדות שלנו במלואן לתוך הפרויקט, אנחנו כן נדאג שהוא יצא הכי טוב, כמו שהלקוח רצה. אנחנו תכף ניכנס לתוך עולם האדריכלות שלך וההתחדשות עירונית, אבל אני לא רוצה לפספס את המשרדים של חברת לז'ר. תספר לי קצת על הפרויקט הזה. מדהים, זה גם שוב לוקח אותי לגמרי לאירופה, זה פרויקט שנראה מאוד אירופאי. נכון, זה משרדים שהם קצת אחרים ממה שאנחנו רואים בנוף היום של משרדים. אני אומר את זה שהיום כל משרד, יש המון אדריכלים מוכשרים שעושים משרדים מאוד מאוד יפים, עתירי תקציב, יש משרדים שאני אוהב יותר ויש משרדים שאני אוהב פחות, אבל כן יש איזושהי מגמה כזאת שכל משרד חדש היום של חברת הייטק נראה כמו התפוצצות של סדנה בשנה א' בבצלאל, ששמו את כל החומרים, אנחנו נשים קרמיקה ורודה וקרמיקה אדומה על הקיר, ונשים פה גוף תאורה כזה וגוף תאורה כזה ושטיח כזה, והכל נראה כמו גיבוב של צבעים. ואדום וכחול וצהוב וירוק. והכל ביחד, והנה צבעי יסוד, והנה פה בוט בצבע אדום, וכאן בוט בצבע כחול. והתאורה מהירה בירוק, והתאורה מהירה בכחול, ויש לנו גלשנים על הקירות ועל התקרה. ותולים דלת מהתקרה, וכאילו כזה. כן, אבל זה לא השפה שלך. אני פחות מתחבר לזה. יכול להיות שאם יבוא אליי לקוח ויגיד לי שזה מה שהוא רוצה, אז אני אעשה לו את זה בצורה הכי טובה והכי יפה שאני יודע לעשות. אבל היא גם תישאר אלגנטית ואירופאית. אני מקווה. המשרדים האלה שבעצם מי שעבד עליהם זה אני ויעל אופנהיים, אנחנו באנו לשם וזה בעצם משרדים של רואי חשבון ובנקאיים. כן, לז'ר זה... לז'ר, כן, ואנחנו אמרנו, רגע, שנייה, איך נעשה משרדים שהם של בנקאים או של רואי חשבון? כאילו, אנחנו לא רוצים משרד אפור כזה, את יודעת, רצפה אפורה, וקירות סגורים כאלה, ומה אנחנו יכולים לעשות? ובעצם אמרנו, רגע, בוא נתכתב, הנה שוב פעם אני חוזר להיסטוריה, בוא נלך לעולמות תוכן של בנקאות משנות ה-70, או אולי משנות ה-20 אפילו, נלך עוד קצת אחורה, ואז פתאום אני יושב בלילה ורואה איזה סרט, הארי פוטר, שאני חולה על סרטי פנטזיה, זה סרטים שאני הכי אוהב. כן, אתה אוהב? מאוד, מאוד, מאוד. אני בצעירותי אהבתי מדע בדיוני. אז כן, מדע בדיוני ופנטזיה. זה הסרטים שלי. אנחנו אומנים, אנחנו יכולים להבין את זה. אני יכול להפליג שם, אני יכול לראות הארי פוטר, אני יכול להגיד שראיתי את כל הסדרות של הארי פוטר, כל
כל סרט ראיתי אולי מעל 100 פעם. את הספרים קראת בילדותך? גם. ויש לך סדרה בבית על המדף? ואני יכול לראות את הסרט הזה עוד 100 פעם. אז יש שם סצנה באחד הסרטים שנכנסים לבנק. נכון, אני זוכרת אותו. לבנק של הגובלינים. נכון, אני זוכרת את הסצנה הזאת. ורואים את הגובלינים הקטנים והמכוערים. כן, אפשר אחר כך לדבר על אג'נדות בעולם, שאומרים שזה מתאר את היהודים הבנקאים מאירופה, אבל לא ניכנס לזה, זה שיח לפודקאסט אחר. אבל נכנסים לחלל מאוד מאוד מפואר, עם רצפות מצוירות, ועם חיפוי של קירות בעץ כבד וכאה, ותאורה מאוד מיוחדת, ומהלכי מדרגות מיוחדים. וישבתי והסתכלתי על זה, ואמרתי לעצמי, וואו, בוא נעשה בנק כזה, שיכנסו לבנק. כן, בוא ניקח את הסיפור של הארי פוטר, וניתן לו חיים חדשים. ממש ככה. יותר מודרניים. וכשנכנסים לחלל הזה, כן, החלל חייב להיות מודרני, כי עם פסיליטיז שאת יודעת, של היום, אבל באמת, יש שם רצפה בגיאומטריה מצוירת, שלקחנו משטחים של שיש, לבן ושחור, וחתכנו אותם בלייזר ג'טים, והרכבנו אותם כמו פאזל, שהתכנון שלהם התחיל בכלל ממהלך המדרגות. יש לנו מהלך מדרגות ספירלי כמו פסל בתוך החלל, בקוטר של 2 מטר, שמוביל לטרסה העליונה. רדיוס העגול שלו, מהקוטר העגול שלו, בעצם יצרנו רצפה מצוירת לאורך כל החלל, שהיא המעבר המרכזי. את הקירות הפכנו לקירות מעץ מאוד כבד, ואת המשרדים פתחנו בזכוכיות. הדלפק קבלה נראה... דלפק קבלה. כמו עמדת עבודה של הבעל הבית ולא של המזכירה. אין לנו עמדת קבלה קונבנציונלית. אנחנו אמרנו, אנחנו רוצים פה לקחת מעולמות תוכן של ארט נובו. בוא נחזור לארט נובו, ניקח עץ. העץ, מה הוא רוצה להיות? קונץ וולן, דיברנו על זה, נכון? אז העץ רוצה קווים גיאומטריים, לא קווים ישרים. הוא רוצה קווים אורגניים גיאומטריים, נכון? בוא נמשוך את זה. הלכנו חיפשנו ריהוט שהוא מתאים לזה, מצאנו ריהוט מאוד מאוד יפה, ועמדת הקבלה, בעצם עשינו אותה כמו עמדה של מערכת, כמו ריספשן במלון. אין עמדת קבלה עם כל הבוקסות השמנות האלה, עם מחשבים וכל הקבלים וכל הדברים האלה. אין, פשוט לפטופ על ריספשן, על שולחן ארט נובו, מעוצב מעץ, כולו עץ מלא. ככה התייחסנו לחלל, קירות במסגרות ירוקות, יש שם נגיעות של ארט דקו, של ארט נובו, ממש התחכנו אחרי קלאסיקות, ויצרנו חלל שהוא מולבש מדהים. את השפה של המשרדים שלך, אתה נכנסת לתוך תכנון הבניינים, ובעצם שברת מוסכמות מאוד ברורים בשני העולמות האלה. נכון. תספר לי על פרויקט אלכסנדר ינאי בתל אביב, שהצבת בניין שנראה כמו בניין משרדים, נכון. אבל הוא בניין מגורים, ועשית את החיבור הזה בצורה מאוד חמה. השתמשת באבן טרוורטין. נכון. תספר לי. אז ככה, כמו שאמרתי, אני אוהב באמת לערבב כל מיני עולמות, אני לא סוגר את עצמי באיזשהו שטנץ, ויש באמת 2 בניינים שאנחנו מתכננים עכשיו, שבאמת אחד מהם הוא אלכסנדר ינאי בתל אביב, ואחד הוא סוקולוב בהרצליה, שפה הלכנו על גישה אחרת שרצינו ליצור מבנים שהם נראים בנראות שלהם קצת כמו מבנה משרדים. מה זה נראה מבנה משרדים? שיש לנו בעצם קירות מסך לבניין, כן? אנחנו יכולים לראות היי רזידנשל בניו יורק ובשיקגו שכן בונים מגדלים מזכוכית ולמעשה אין הבדל בין בניין משרדים לבניין זה. בארץ זה קצת פחות, אנחנו היום עדיין בונים בבנייה קונבנציונלית של בלוקים, טיח, פריקסטים, כל מיני דברים כאלה, והחזיתות הן למעשה לרוב אטומות. אז כן, יש ויטרינה גדולה בסלון שיוצאת החוצה. אבל מה קורה אם בעצם אנחנו לוקחים את הקירות האלה והופכים אותם לקירות מסך? אז באמת בשתי הפרויקטים האלה, בסוקולוב ובאלכסנדר ינאי, באנו בגישה כזאת שאנחנו רוצים לייצר איזשהו מבנה צידי, הרי אנחנו תמיד בהתחדשות עירונית בונים בתוך שורה של בניינים, אז הדפנות... שומרים על קו בניין. נכון, אז הדפנות הם תמיד פונים לבניינים אחרים, אז את הקירות הצידיים למעשה עשינו בסקרין של בטון חשוף, ואת כל החזיתות בנינו בקירות מסך. ואז אם מסתכלים על זה פתאום, אז רואים כאילו, לא מבינים, רגע, זה בניין משרדים, זה בניין מגורים, מה זה הבניין הזה? מה שכן, זה מייצר תחושה של לקשרי, תחושה של יוקרתיות, וזה באמת פרויקטים שהם יוקרתיים, שהם יושבים במקומות מאוד מאוד יוקרתיים, עם אוכלוסייה מאוד חזקה, ששם הם יכולים לקבל את הנראות הזאת כנראות איכותית. אז באמת, בפרויקטים האלה אנחנו רוצים לחמם, אבל גם אנחנו רוצים לקרר, אנחנו רוצים את התחושה הזאת שקצת של הקור. אז באמת, בקומת הקרקע יצרנו
איזושהי תיבה, כל קירות קומת הקרקע בעצם מחופים בטרוורטין חום שמשדר חיבור לאדמה, יציבות, נותן חום, ולמעלה כל המבנה עשוי מבטון ומזכוכית שהשילוב ביניהם יוצא מדהים. הנושא הזה של אינטימיות, כן. בסופו של דבר זה בתים, כן? שפתאום הופכים להיות חשופים לרחוב. כן. איך זה מבחינת היזמים? זו שאלה מאוד פרקטית, כי הבניין נראה מדהים. נכון. אז תראי, קודם כל תמיד יש אלמנט הצללה בתוך הבית. זאת אומרת, אנחנו לא משאירים קיר מסך חשוף. זאת אומרת, יש אלמנט של הצללה, בין אם זה צלון פנימי, בין אם זה מערכת של וילונות, בין אם זה תריסים. תמיד יש איזשהו אלמנט של הצללה שמייצר גם פרטיות. הקבלן צריך לתת פה גמר גבוה מאוד הקבלן לחזית נותן גמר הזו. גבוה, הוא גם מוכר את זה, אז שייתן, אוקיי? אנחנו לא רק בעד לקחת, אנחנו גם בעד לתת. אוקיי. אנחנו מייצרים פרויקט שהוא איכותי, שהוא יוקרתי, אנחנו חייבים לדאוג שהדבר הזה יעבוד כמו מכונה. הרי אם הבניין לא עובד כמו מכונה, הוא לא עובד בסופו של דבר, ונכשלנו כולנו. איזה הצללה הוא נתן הקבלן? אז יש לנו הצללה של צלונים פנימיים בתוך הזכוכיות, שהן נאספות למעלה ולא רואים אותם, אנחנו לא עושים ארגזי תריס בדבר הזה, הרי זה פרויקט יוקרתי, אני רוצה קיר מסך מזכוכית. זאתי בדיוק השאלה שלי. אין ארגז תריס, יש צלון פנימי בתוך הדבר הזה. בפנים גם יש מערכת של רשתות גלילה, רשת צרפתית, שהם מאוד אלגנטיים, אנחנו לא שמים וילונות בד בדברים כאלה. פתרון יפה. נכון, זה צריך להיות מאוד מאוד אלגנטי ומאוד, כמו שאני אומר, פשוט. לא רוצה לעשות את זה אולמי בונבון או אולמי רסיטל, שכל אחד ישים לי איזה וילון שהוא רוצה, ולכן כמו בבניין משרדים, אנחנו מייצרים צביון לחזית, זאת אומרת שהווילונות יכולות להיות או מהסוג הזה, או מהסוג הזה, אנחנו לא נותנים יד חופשית לכולם. אנחנו רוצים לשמור על איזושהי פסדה מאוד מאוד אינטליגנטית ויפה. הדבר הזה כן אפשר לדבר עליו שיש לו עלויות של תחזוקה, ויש לו איכויות של פרטיות, אבל הדבר הזה הוא נפטר בסופו של דבר, זה נלקח בסך השקלול של הבניין הזה. אוקיי, אז היזם נותן פתרון שהוא נוח. אנחנו נותנים פתרון, היזם נותן פתרון, אנחנו עובדים עם הבניין, והבניין מייצר באמת מכונת מגורים מדהימה, אבל גם חשוב מאוד, אסתטית ויפה. זה לא פחות חשוב. חשוב מאוד, חשוב מאוד. יש נטייה כל הזמן לברוח מזה, לא, הבניין חייב להיות רק פונקציונלי. לא, הבניין צריך גם להיות יפה. אתה לקחת את אלמנט הזה של השקיפות, מתוך המשרדים, אל הבניינים, אל השוק החרדי. נכון. ואתה עובד המון עם השוק החרדי, עם המגזר הדתי. נכון, המון. ואתה שברת מוסכמות של עולם של אנשים שחיים בתוך תבנית מאוד ברורה של אמונה. נכון. תספר לי איך שברת את המוסכמות האלה בפנטהאוס שהצבת. כן, בכמה פנטהאוסים עבדנו באמת עם חלוקה פנימית, שהיא לא קירות, שהיא ארונות, מחיצות שקופות, ויצרנו ככה את החלוקה, ממש כמו ביטן ברצלונה של מיס ונדרואה, שהכל פתוח. עכשיו זה מפתיע, כי בעצם להגיע למשפחה דתית, מסורתית, חרדית, שאת יודעת, שם העניין של צניעות ופרטיות הוא א' ב' בתכנון, כאילו זה מפתיע שהם אלה דווקא שפתוחים לכל הרעיונות האלה. אז כמו שאמרנו, בפרויקטים של סוקולוב ואלכסנדר ינאי, יש תמיד אלמנט של פרטיות שאנחנו יכולים, במידה ואנחנו רוצים פרטיות, אנחנו יכולים להשתמש בו. אז באחד מהפנטהאוזים, באמת עשינו קירות חדרי שינה בזכוכית. זאת אומרת, ברגע שהמשפחה נמצאת בבית, והם רוצים לקבל פתיחות מלאה בכל הבית, לא רוצים לראות קירות, כל הווילונות מוסתים, ואנחנו רואים מקצה אחד של הדירה עד הקצה השני של הדירה את כל החלל. כן, מה שכן זה, הם אוהבים את זה כי תמיד הם דואגים שהכל יהיה מסודר ונקי. כן, יש מישהו שיכול להתחרפן מזה, אבל הם אפשרו את זה, זה מדהים. אז זה פרוגרמה לזוג, זה לא משפחה. זה פרוגרמה לזוג, כן, היה לנו גם פרוגרמה למשפחה. כן, יש לנו גם חדרי משפחה שאנחנו עושים אותם פתוחים ושקופים, כאילו שהם יכולים לפנות החוצה לתוך החלל הציבורי. משרדים ביתיים, יש המון, גם חדרי כביסה, חדר כביסה שמשמש כמגדלור בחלק הפנימי ביותר של הבית, זה גם כן בפנטהאוז אחר. בעצם נתקענו עם מבואת חדרים. הרי המבואת חדרים בתוך הדירה היא לא יושבת על קיר חיצוני. והיא תמיד נמצאת בפנים, נכון? בתוך הדירה. וזה האזור הכי חשוך בבית, כן? אנחנו עושים תאורה אדריכלית והכל בסדר ויפה, אבל אמרנו, רגע, איך אנחנו לוקחים את הצינוק הזה שממנו נכנסים רק ל4 חדרים, והופכים אותו לחלל פתוח? ואז מיקמנו שם חדר כביסה שקוף. מפתיע, לא? זה פתח את כל המסדרון? פתח את כל המסדרון, וזה נראה כאילו המסדרון, במקום שיהיה מטר על מטר, המסדרון הפך להיות 4 על 4, כמעט כמו חדר. ויש שם חדר שקוף, שהוא חדר כביסה, מהמם, עם עמדת עבודה, עם אזור למכונות כביסה, אזור לקיפול, שפשוט הפך להיות אלמנט
תאורה, מרחיב ומגדיל בחלל הכי חשוך שיש בתוך הבית. אני רוצה לדבר על דירה מדהימה שעשית בהרברט סמואל מול הים, שהיא מאוד שונה מהפנטהאוז הזה, היא מדברת בשפה הרבה יותר רכה. נכון. וזה שוב, זה האיזון שיש לך בפילוסופיה שלך, לעשות מצד אחד אדריכלות ועיצוב שהוא מאוד ברור בגיאומטריה. הנדסי. טייפינג, מאוד טיפוסי, הנדסי. ומצד השני, החלק הרך בתוך האישיות שלך. אורגני, זה הפיצול אישיות, כן. בא לידי ביטוי בדירה המקסימה הזאת, מול הים, עם הקווים האורגניים. הקווים אורגניים לגמרי, התנועה עגולה, הים פתוח, הצבעים בהירים. נכון. ספר לי על הפרויקט הזה. זו דירה מאוד מיוחדת, כי היא בעצם יושבת בתפר שבין העיר הלבנה, ממש מצד אחד של הנוף, זו העיר הלבנה, החזית המזרחית של הדירה, והחזית המערבית היא קו ראשון לים. זאת אומרת, בין הגלים לבין העיר הלבנה. מה אנחנו עושים בדבר הזה? איך אנחנו מתכננים את הדירה הזאת? האם אנחנו משתמשים בחוק ההבלטיות, שזה אומר בעצם, אנחנו דווקא לוקחים משהו ועושים אותו אחר ושונה מכל הקונטקסט שלו? זאת אומרת, אם הים הוא כחול ואני נמצא בסביבה ימית, אז אני אקח ודווקא אעשה לופט ניו יורקי, אפור ושחור, בתוך הקובייה הבהירה הזאת. זה בעצם גישה אחת בעיצוב. גישה שנייה מדברת על זה שאנחנו בעצם נטמעים בלוקליות, אוקיי? ואז בעצם אם אני בסביבה של הים, אני מכניס את הסביבה של הים פנימה לתוך הדירה, שזה למעשה מה שהלקוחות בחרו בסופו של דבר. מי הם הלקוחות? ספר לי מה היה הפרוגרמה פה. לקוחות, עם משפחה, זוג מאוד נחמד, עם 2 ילדים קטנים. זה בעצם דירת פנטהאוז שיש בה 3 חדרי מאסטר. כל חדר מאסטר בעצם יש אחד להורים, ויש כל אחד לילדים. לכל אחד מהילדים יש חדר מאסטר. והפרוגרמה הייתה בעצם ליצור דירה בהירה, שקטה, על זמנית, שלא טרנדית, שהיא לא צריכה כל הזמן תחזוקה, שהיא משתמשת בחומרים שהם מאוד מאוד עמידים, כי אנחנו קו ראשון לים, הים בארץ אוכל הכל, לחות, קורוזיה, מלח, אוכל הכל, אז באמת היה שם עבודה עם חומרים מאוד איכותיים, ובאמת הלכנו שם על משהו מאוד רך ומאוד מאוד אורגני, שמתכתב מצד אחד עם הים, ומצד שני עם העיר הלבנה. עם העיר הלבנה מיקמנו את המטבח דווקא באזור הזה, זאת אומרת פותחים את החלונות של המטבח, וכל הסקייליין של תל אביב נשקף, אז שם העזנו קצת יותר, והלכנו בעץ קצת יותר כבד ויותר קש, שייתן קונטרה בעצם לעיר הלבנה, ובאזור שפונה לים, אנחנו השתמשנו בחומרים, צורות, בהירות, אורגניות, מעגליות, רכות וכאלה. אני אגיד רק שלא עשינו שום דבר כחול בתוך הדירה. כי בעצם רצינו שהכחול... הים נכנס פנימה. נכון. הדבר הכחול היחידי שיהיה בדירה זה הים. והים נשקף מכל פינה בתוך הדירה. מהמם. איזה אתגרים יש בתוך דירה תל אביבית כזאת? הרי מבנים הם ישנים, נכון? זה לא בניין חדש. אתה נכנסת לתוך הרברט סמואל, זה מבנה תל אביבי ישן מאוד. איזה אתגרים יש לך בתוך שיפוץ של מבנה ישן כל כך? המערכות כבר ישנות. איך מתגברים על האילוצים בפרויקטים כאלה? ויש אילוצים, אני בטוחה. אז קודם כל, כשאנחנו מצלמים פרויקט, רואים רק את הדברים היפים. זה אני בטוחה. בואי נחשוף פה קצת סודות. כן, קדימה. אנחנו רואים רק את הדברים היפים. אני אהיה כנה ויגיד שבכל פרויקט יש אתגרים, שלפעמים גם לרוב לא נפתרים, ואין מה לעשות. אנחנו נשארים איתם, החיים חזקים מהכל, ויש דברים שאי אפשר לשנות. כן, כסף קונה הכל, אפשר בכסף לעשות מהפכים שלמים, אבל יש דברים כאלה, למשל בדירה הזאת, בהרברט סמואל, כן, מתחת למדרגות היה לנו איזשהו צינור, שלא משנה מה, לא יכולנו להזיז אותו. לא יכולנו, ונתקענו עם צינור שפגע לנו ויצר לנו מדרגה מתחת למדרגות, מדרגה שרואים אותה. אומנם זה במקום מוסתר כזה פחות או יותר, אבל רואים אותה. אז מה עשינו? אמרנו בוא ניקח את זה ונהפוך את זה למשהו שזה, אז בנינו איזשהו ספסל כזה שפשוט מתיישב על הבמה הזאת ומסתיר אותה. להגיד לך שרציתי את הספסל הזה שם? לא. אני בטוחה. אבל אין מה לעשות, החיים חזקים מהכל, והיה את את יודעת, אני עובד הרבה עם המגזר הדתי, אמרנו, אז יש את הדבר הזה שנקרא זכר לחורבן, שכשהם משפצים דירה, הם תמיד משאירים איזה קטע של 40 סנטימטר על 40 סנטימטר, שרואים את הבטון והטיח הישן. באמת? כן, כי הם משאירים את זה כזכר לחורבן, הם מכבדים את מה שהיה כאן בעצם לפני. אז
זיקה להיסטוריה. זיקה להיסטוריה, שזה המתנה שקיבלנו מהבניין הישן. אז, אבל כן, תמיד יש בלת"מים, תמיד יש אלמנטים שאנחנו נתקעים איתם, לא לפחד מזה, אין מה לעשות. זה קורה וזה שם להישאר. אחרי שדיברנו באמת על כל התחומים הרחבים שנגעת בהם, יצרת אדריכלות ואובייקטים קטנים, יושב מולי בחור מוכשר, עם קווי אופי עדינים מאוד. אתה היום בגיל 40, החלטת להיות אבא. נכון. תן לי הצצה קטנה לתוך החיים הפרטיים שלך. וואו, לא התכוננתי לזה. קודם כל, אני מאוד שמח, כאילו, שאני נהייתי אבא. יש לי בת 1.3 חודשים, ותינוק חדש בן חודש. וזה מאוד מאתגר. מאוד מאתגר, גם הפער ביניהם, זה מאוד מאתגר, זה לילות בלי שינה, זה מביא אותך לנקודות קצה שאתה, וואו, אתה אומר לעצמך, רגע, אתה חייב לנשום, כאילו, מה קורה? להיות אבא בגיל 40, זה מאוד קשה, זה תמיד היה החלום שלי שיהיו לי לידים, אני רציתי את זה. וזה היה תהליך ומסע מאוד ארוך, אנחנו עשינו את זה בפונדקאות בארצות הברית, תהליך מאוד ארוך, מייגע עם המון בירוקרטיה, מאוד יקר, אבל לבוא הביתה ושהבת הקטנה שלי, מרים, אני פותח את הדלת והיא קוראה לי אבא, זה בשבילי הכל, אני חושב שזה היצירה. זה האור בסוף היום. כן, זה היצירה הכי גדולה, אני חושב, זה מדהים, אני כל כך מאושר. שבשלב הזה של החיים לא ויתרתי, ונפלה בחיי הזכות להיות אבא. כן, ויש לך גם בן וגם בת, אז יש לך משפחה, יש לך little bit of everything, וזה נחמד. נכון. איך שמרת כל השנים על הקול הפנימי שלך בתוך תעשייה שהיא כל כך רבויה? אני חושב שאני הולך עם האני מאמין שלי בצורה מאוד ברורה. זאת אומרת, יש לי איזושהי מטרה כזאת, דיברנו על האקסיס מונדי, על הציר הזה, אני תמיד עוצם עיניים, מנסה להתחבר לסנטר של הגוף שלי ולסנטר של התודעה שלי, ואני מאוד מאמין בעצמי. זאת אומרת, יש המון רעשי רקע, וכאילו לפעמים אני לא מספיק טוב, ואולי אני צריך לייעל את זה, ותמיד יש את הדמות הזאת, הפנימית, שתמיד מנסה, את יודעת, לחבל, ואומרת לך כאילו, אתה לא מספיק טוב, אתה צריך יותר, אתה צריך יותר. כן, יש בי את הדמות הזאת שאומרת לי, שיפוטיות שלנו כאומנים. שיפוטיות שכל הזמן אומרת לי, אתה צריך יותר, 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 אתה לא עושה מספיק, לא עושה. אבל אני חושב שאני כן מצליח למצוא את האיזון ולהתקדם קדימה. זה מה שדוחף אותך קדימה בעצם, השוטר הזה שאומר לך. הנזיר הזה שיושב בפנים, והוא מדיטטיבי כזה, והוא אומר, כן, אתה עכשיו ככה, אתה צריך להיות ככה, זה מאוד קשה, זה המון עבודה, לפעמים זה גובה ממך מחירים מאוד כבדים. השאיפה למצוינות. השאיפה שתמיד הכל יהיה טוב, אם משהו לא בסדר או טיפה משתחרר, אתה בהמון קלאשים עם עצמך, אבל אני חושב שהכל זה עניין של התמדה, פשוט להאמין ולהיות סבלני. זמן יש לו ערך, כאילו צריך לקחת את הזמן בפרופורציה ולהגיד רגע, אוקיי, אז זה ייקח לי עוד קצת, זה ייקח לי עוד שנה, זה ייקח לי עוד שנתיים, אבל כן להמשיך ולהתמיד. ולעשות את הדברים כמו שצריך, וזה לא משנה אם אתה בעל משרד או שאתה עובד במשרד. נכון. תמיד תעשה את הדברים הכי טוב שאתה יכול לעשות. נכון. תמיד תהיה מצוין במה שאתה עושה, ואז תהנה מהדרך שלך. לא כולם נועדו להיות בעלי משרדים ויוצרים גדולים. נכון. יש גם אנשים שנועדו להיות חלק מתוך מערכת, ואנחנו צריכים אותם, כי אם כולנו היינו שווים, היה לנו משעמם בעולם. נכון, נכון. עם איזה אנשים אתה בוחר לעבוד בקריירה שלך? עובדים, ספקים, בעלי מקצוע, אדריכלים? איך אתה בוחר אותם? אז קודם כל, אני חושב שזה חיבור שמרגישים אותו ישר. זה עניין של קליק. זאת אומרת, זה כמו שאני אומר ללקוחות, בוא נלך לבחור קרמיקה, סתם לצורך העניין. אנחנו הולכים לבחור, אני אתן דוגמה כזאת, כי זה מאוד מהיר ומאוד ברור להבין את זה. בוא נלך לבחור קרמיקה. עכשיו, אני יכול להראות לה 4 טונים של אפור. אני אומר לה, אוקיי, איזה אפור את רוצה? כאילו, תגידי, זה עניין של קליק, אני אוהבת את זה או לא אוהבת את זה. זה קורה מהר, כאילו, לא צריך עכשיו להתעסק פה בפילוסופיות. הרבה זמן. את כן אוהבת או לא אוהבת, תגידי את זה, זה עניין של מאץ' ישר, אז ככה זה קורה גם עם אנשים. אני ישר מרגיש בווייב של הבן אדם. יכול להגיד שספקים, עבודה מול ספקים, זה עבודה, הספקים שלי הם מאוד מצומצמים, למה?
כי אני פשוט רגיל לעבוד עם אנשים ספציפיים שאני עובד איתם. אם אני צריך את התאורה שלי, אני מתקשר לאשת תאורה שלי. אם אני צריך את הקרמיקה שלי לאשת... אני אומר לך, אני לא מחליף אותם. למה? כי אני עובד עם אנשים, אני לא עובד עם מוצרים. המוצרים האלה נמצאים אצל הספק הזה, ונמצאים אצל הספק הזה, ולכולם יש את אותו דבר. אבל בסופו של דבר אני עובד עם אנשים, ואני אוהב לעבוד עם אנשים שכיף לי איתם, שנוח לי איתם, שהם סבלניים. אני מאוד אוהב אנשים שסבלניים, שחושבים, שלא מדברים ישר, שמקשיבים לצד השני. אני מחפש תמיד, למשל עובדים למשרד, אז אני תמיד מחפש אנשים, אני בוחר אנשים לפי פונטים, אני חייב להגיד את זה. אני מסתכל ישר על הפונט של התיק עבודות, ולפי זה אני יודע אם העובד מתאים. אני יודע שזה קצת שטחי, אבל אני קצת מגזים, אני מייצר דרמה עכשיו. כפיר גלעתי אזולאי, אתה מרגש אותי עם הפילוסופיה שלך. אני מייצר דרמה, אני כן בודק את התיק עבודות, אבל הדבר הראשון שאני מסתכל עליו זה הפונט. יש לי רגישות לפונטים. אני מחפש אנשים שיודעים לעבוד בשיתוף פעולה. אני מאוד אוהב לשתף פעולה, גם כשאני עושה אומנות, גם כשאני עושה פרויקטים אדריכליים. אני מנסה כל הזמן לייצר חיבורים. כן, זה מאוד חשוב. אני חושב שזה... זה היכולת שלך בתור בן אדם רב-תחומי לזהות הצלחה מהרגע הראשון. כן, ואני לא סוליסט, אני אוהב לעבוד עם אנשים. מדהים. אנחנו עוברים למשחק אסוציאציות. אימאלה. אני שואלת, אתה עונה. אוקיי. אוקיי, אנחנו מתחילים. חומר שאתה חוזר אליו תמיד. אבן טבעית. עיר בעולם שאתה מרגיש בה בבית. רומא. יין אדום, יין לבן? אני לא שותה אלכוהול. אוהב את רומא ולא שותה יין? אמת. מעדיף לאכול קרפצ'יו. אוקיי, אתה תיסע איתי לרומא ואתה תשתה יין איתי ביחד? אני אנסה. אוקיי, אתגר, יש לי אתגר, רשמנו. תומאס, תרשום בפנקס, בבקשה. כן. אוקיי, שולחן עבודה שלך במשרד, מבולגן או מסודר בבלגן? מסודר. איזה שלב אתה הכי אוהב בפרויקט? קונספט. קליינט אידיאלי מבחינתך? כאלו שמקשיבים לי, אבל לא מוותרים על מה שהם רוצים. שוב, אתה חוזר לאנשים עם סנטר. טרנד שהיית שמח להעלים מהעולם? אומנות מודרנית. באמת? תסביר. לא מתחבר לזה. אתה לא מתחבר לשרבוט עם צבע. לא, אני אוהב דברים שיש בהם עומק, שיש בהם היסטוריה, שיש בהם מתמטיקה, שיש בהם דרך, שיש בהם זמן, שיש בהם שכבות. לא לקחת דלי, לשים אותו במוזיאון ולהגיד, הנה יצירה חדשה שצריך לדבר עליה הרבה מלל. לא צריך לדבר. יצירה שמסתכלים עליה צריך להרגיש. כן, יפה. אומן או יוצר שאתה מתרגש ממנו? מיכה אולמן. אתה אדם של בוקר או של לילה? בוקר חד משמעית, רק בוקר. פותח את המשרד ב6 בבוקר. עכשיו עם הילדים זה קצת קשה, אבל 6 בבוקר, כוס קפה, משרד שקט, מושלם. ומתי אתה הולך לישון? היום זה קצת השתנה, אבל בדרך כלל הייתי הולך לישון ב10 בלילה. אוקיי, גם אני אותו טיפוס. פרויקט שהיית שמח לעצב בלי גבולות של תקציב או מקום? בית כנסת, כנסייה או מסגד. איפה? לא משנה איפה שיגידו לי. אם היית יכול לבחור באדם, חי או מת, לשתף איתו פעולה, במי היית בוחר? תודה וונדו. איפה מתחילים? מהסיפור של הלקוח, מהמקום, מהחומרים ומהקומפוזיציה? כולם ביחד, אבל בפועל כשמתחילים, אז מהדרישה של הלקוח. ורגע לפני סיום, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת אישית ואחת מקצועית. שאלה אחת מקצועית שמחברת אותי אליך בתור בעלת מקצוע. מה בעיניך ההבדל בין מעצב טוב לבין מעצב יוצא דופן? אני חושב שמעצב יוצא דופן הוא מעצב שהולך עם האמת שלו עד הסוף, אבל הוא קשוב לסביבה שלו. איזה רגע קטן או גדול בקריירה שלך אתה זוכר כאבן דרך שעיצבה את כפיר גלטיה אזולאי היום? אז זה משהו קטן ומצחיק. אחד הפרויקטים הראשונים שלי בתל אביב היה שיפוצון של איזושהי דירה, ואני באמת בתור אדריכל מתחיל, עצמאי, הוצאתי תוכנית אינסטלציה, ונתתי בעצם מידה למיקום האסלה בתוך חדר הרחצה. ככל הנראה המידה קפצה או משהו באוטוקאד, בתוכנת הסרטוט שלנו. זה יכול לקרות לכל אחד. נכון, והקבלן בעצם קיבל תוכנית, ואמר, אוקיי, אני עושה לפי מה שכפיר ביקש. ראש קטן. אני מגיע לשטח, ופתאום חשכו עיניי, אני רואה את האסלה צמודה לקיר, ככה שאי אפשר לשבת. אני מסתכל על הקבלן, אני אומר לו, למה זה ככה? אז הוא אומר לי, זה לפי התוכנית שלך. אני מסתכל על התוכנית,
ורואה שהוא צודק. אני נהייתי אדום, חשבתי שכל חיי המקצועיים הולכים להיגמר, טעיתי, מה יעשו לי, יתבעו אותי, ממש נחלצתי לחרדה. והקבלן מסתכל עליי ומתחיל לצחוק ואומר לי, כפיר, אין בעיות, יש פתרונות. הוריד לי את מפלס החרדה, תיקן את האסלה, והדירה הזאת יצאה מהמם. מדהים, מדהים. טעות שבעצם לקחה אותך למקום של... אין בעיות, יש פתרונות. יפה, פילוסופיה יפה. כפיר, תודה רבה שהיית איתנו היום. תודה לך היה לי שאירחת רעיון אותי. מדהים איתך להכיר תודה. איש מיוחד, מעצב ויוצר מהשורה הראשונה. תודה רבה. תודה. תודה לך. תודה.